שלום לכולם, אנחנו מתחילים סבב חדש, מחזור חדש של התורה הקדושה, אנחנו מתחילים פרשת בראשית. פרשת בראשית יש איזה פסוק שהוא נראה קצת מוזר בקריאה ראשונית. הפסוק בעצם מדבר אחרי שקין רצח את הבל, במשך 130 שנה לא היה לאדם הראשון לא צאצאים. ולאחר מכן רשום ביד האדם את חווה אשתו והיא נולד לבן. מי הבן? איך קוראים לו? שט. למה קוראים לו שט? אז הפסוק אומר, כי שט לי אלוהים זרע אחר, תחת אבל כי הרגו קין. אם נמשיל את זה לימינו, כלומר, למשל, נהרג איזה חייל במלחמה, ואנחנו כל כך כואבים את הפרידה ממנו, ולקחו ככה בצורה טרגית, ופתאום נולד למשפחה הזאת איזה ילד. אז מה אנחנו אומרים? בסדר, ברוך השם, יש תחליף. יש תחליף, הוא נולד, הכל בסדר. מה זה הוא נולד, זה הכל בסדר? הרי הוא עולם ומלואו, כן? החייל הזה שנהרג היה עולם ומלואו, מסירות הנפש שלו, משהו השפיע פה בעולם, זה משהו שקשה, זה נחסר מאיתנו. זה שיש עוד מישהו, יש עוד מישהו, בסדר גמור. אבל זה לא במקום. אז למה רשום? תחת אבל כי הרגו קין. כלומר, תחת אבל במקום אבל. מה זה במקום אבל? יש את שט ויש את אבל, שתיהם היו טובים, זה שאבל לקח, זה כואב לנו, זה קשה. זה שיש עוד מישהו, ברוך השם, אבל זה לא במקום. זה שאלה אחת. שאלה שנייה, אם נתבונן מי יצא מרווח מכל הסיפור? קין בא, רוצח את אבל. אבל, אין לו צאצאים, אין לו ילדים, נגמר. וקין, נכון שהוא קיבל עונש לצאת קצת לגלות וכו', לא יישאר במקום אחד, אבל הוא רואה שנים קדימה, כן, בנים ובנות שצאצאים ושבונים ערים ומפתחים את תחומי המלאכה ועושים דברים. איזה זרע גדול יש לקין. לכאורה אתה מסתכל, אתה רואה שהרשע פה מרוויח, והצדיק, מסכן, אין לו צאצאים, נחרט בדמי ימיו. זה, איך אפשר להכיל את זה? אז באמת, רבנו בחיי כבר מביא ש... הנשמה של אבל, כן, התגלגלה בגוף של שט. כלומר, אותה נשמה. ולכן, מה אנחנו אומרים? תחת אבל, זה ממש תחת אבל, הוא נכנס במקומו. למה? כי זה אותו נשמה. והנשמה הזאת, כן, אנחנו רואים גם רבנו בחיים אבי שמה, שזה תהיה הנשמה, בעצם הנשמה שגם שהתלבשה אחר כך אצל משה. זה רמוז בראשי תיבות בשם משה. משה זה מם, זה משה. שין זה שט, אי זה אבל. כלומר, יש המשכיות של הנשמה, נשמה נצחית ויש לה המשכיות. עכשיו, אם נתבונן עוד, אנחנו רואים מה קרה לכל הזרע של קין. בא המבול, שטף את כולם, לא נשאר מהם אפילו אחד. אבל מה קרה בעצם לשט וכולי, לצאצאים שלו, נוח וכולי, הם באים וממשיכים את הקיום של העולם. בסוף, במבט מאוד מצומצם, שאלנו מה קין מרוויח, אבל מפסיד. אבל הקדוש ברוך הוא לא אלמן ישראל, הוא דואג שהצדק יצא לאור. הנשמה של אבל מתלבשת בתוך הנשמה של שט, הוא ממשיך קדימה, והצאצאים שלו הם אלה שבעצם ממשיכים את הקיום של העולם. הרבה פעמים יש לנו מבט, למה זה קרה? אנחנו לא מבינים, ואלמנות, ויתומים, והבן אדם הזה צדיק, ואיך קרה לו, ואיך... לא מבינים. באמת יש לנו קושיות מאוד מאוד קשות, במיוחד כל מה שאנחנו שומעים כל יום במלחמה, הרוגים, ואלמנות, ופצועים, והרבה פעמים לא מבינים למה הוא ולמה לא זה. אנחנו לא מבינים. באמת קשה לנו להבין. אבל צריך לדעת, שאנחנו אומרים אל אמונה ואין העוול, צדיק וישר הוא. כלומר, הקדוש ברוך הוא, עדין, כן, הוא מדוקדק, וכל אחד מקבל מה שהוא צריך לקבל. ויש דברים שמסתובבים וגלגולים, ודברים שאין לנו מושג. אולי בטווח של שנים אפשר לראות דברים מסוימים, אולי בעולם הבא, אבל למרות שיש לנו לפעמים קשיים, אנחנו צריכים להישאר עם האמונה הזאת, שהקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, יש פה בעל הבירה, והוא מנווט אותנו. בהקשר הזה, מסופר סיפור על הדין הראשון של רבי לוי יצחק מברדיץ' שהוא התמנה להיות רב של העיר. בא אליו ראובן. ראובן אומר לו, תקשיב, אני היה לי חבר טוב שקוראים לו שמעון. שמעון לא עלינו נפטר, אבל נשארתי בקשרים טובים עם הבן של שמעון. אנחנו חברים עדיין טובים, מדברים ונפגשים. יום אחד הגעתי ליריד שהיה קרוב ליד הבית של שמעון. של הבן של שמעון.
והבאתי לשם בקבוקי יין, רציתי למכור אותם ביריד. אבל המחיר היה מאוד מאוד זול, לא היה משתלם לי למכור אותם. אז הייתי, אמרתי, אני אחכה עוד כמה חודשים ואני אבוא שהמחיר יעלה. אבל עכשיו לקחת צבלים ולהחזיר את זה, הרבה כסף. פתאום פגשתי את הבן של שמעון ואמרתי לו את כל הבלגן שיש לי. הוא אמר, מה הבעיה? תביא את זה למרטף שלי, אני שומר לך את זה שם. תבוא עוד כמה חודשים, תיקח, הכל בסדר. אמרתי לו, רעיון טוב, שמתי לו במרטף. אחרי כמה שבועות, המדעות הבל, הבן של שמעון נפטר. אני באתי לנחם את המשפחה, את היתומים, ואמרתי להם, תקשיבו, יש במרטף, יש חביות של יין. אמרתי להם את המספר, אמרתי להם בדיוק כמה חביות, אמרתי להם, זה שלי. אמרו, אין לנו מושג, ירדו למרטף, והם מתרואים חביות של יין בדיוק מה שהוא אמר. אבל הם אמרו לו, תקשיב, אבא לא אמר לנו כלום. אנחנו מבחינתנו זה, לא יודע, שלנו. אז הוא טבע אותם לדין תורה, בא לרבי לוי יצחק מברדיצ'ב, אמר לו, זה הדין, של מי החביות יין? רבי לוי יצחק אמר להם, שנייה כמה דקות, אני אחזור, אני אראה עם התשובה. הלך רגע לחדר, התחיל לפקוט לקדוש ברוך הוא ולהתפלל אליו, למה הדין הראשון שלי, לכאורה יוצא כזה מעוות, למה? הדין הוא שהכסף של היין הולך ליתומים. זה הדין, אין לו עדים, אין לו שום דבר, לא מוצאים מהיתומים, זה נשאר אצל היתומים. אבל ניכרים דברי אמת. כלומר, ברור שהחביות שלו. אז למה הדין הראשון שלי כזה מעוות? תתפעל הקדוש ברוך הוא שיעזור לו. הוא חוזר, ורובן בינתיים נמנם, ואומר לו, אתה לא מאמין, מה עכשיו נזכרתי? מה נזכרת? נזכרתי שאבא שלי היה חבר טוב של אבא של שמעון. כן? הם היו חברים טובים. ויום אחד, אבא שלי, כן? אבא שלי, של ראובן, הוא הגיע למכור ביריד בדי משי. והוא הגיע לשם, וגם המחיר היה מאוד מאוד זול, והוא לא יודע מה לעשות, להחזיר, לא להחזיר, הוא פגש את אבא של שמעון, ואמר לו, מה הבעיה? שים את זה אצלי במחסן. שם את זה אצלו במחסן, אחרי כמה שבועות, אבא של שמעון נפטר, מגיע אבא של ראובן, מנחם את היתומים, ואומר להם, תקשיבו, יש לכם בדי משי במחסן, זה שלי. אומרים לו, לא יודעים, לא יודעים. והלכו לדין תורה, דין תורה לא מוצאים מהיתומים שום דבר, הבדים נשארו אצל, בעצם אבא של שמעון נפטר, אצל שמעון. זה נשאר. ואז הוא אומר, עכשיו אני מבין את הכל, כן? אז אנחנו זכינו, כן? אנחנו זכינו, והרווחנו את כל הבדי משי, ועכשיו אנחנו מפסידים. עכשיו אנחנו מפסידים, ואת כל הבדי משי, הם נשארים אצלנו. אז הכל בסדר, כל הדין בסדר, זה הבדים שלו, וזה הבדים שלנו, והכל בעל מקומו משלום. רבי לוי יצחק מברדיצ'ב הודה לקדוש ברוך הוא, שלא הביא אותו לככה, שהדין לא יצא מעוות. כולם ראו שהדין של התורה הוא אמת. ויכול להיות שאם הוא היה פוסק הפוך, אז זה לא היה אמת. כי בחשבון האלוקי זה לא מסתדר. אז לכן אנחנו נפתח בקדוש ברוך הוא, נאמין בו שכל מה שהוא עושה זה אמת לאמיתה, כן? ולנו יש קושיות, יכול להיות שאנחנו נשארים קושיות, אני צריך לדעת שיש מדליק לבירה והוא יודע את כל החשבונות ואת הכל, ואנחנו צריכים להישאר עם האמונה התמימה שלנו. שבת שלום.